הלביבה המקורית בעוד סרטון לביבותי אני פה עם רפאל, תגיד שלום. שלום. תשים בינתיים רדי. בינתיים אני אראה לכם את הבטל פאס, אם לא נכנסתם או משהו. מסך טעינה, משעמם. אבל רק שתדעו שתקנו את אמינם. אמינם, אין לי אותו. פרסומת לאמינם. הוא כבר זקן, מסכן. Please stand up. Please stand up. אני אראה לכם פשוט את כל הסקינים בבטל פאס. הנה. ג'ונסי המכוער הזה. ג'ונסי היפה הזה. המכוערת הזאת שאין משמעות. מה ג'ונסי חתיך? אוי ואבוי, על חתיכת מאוהב. סתום את הפה. יונתן, אתה יודע, כל יום הוא אומר על כל הסקין בפורטנייט, הוא אומר what the fuck? ג'יני לגו הזה. מה זה השוטגן הזה? גרררר, עם החורר, עם זיק חורר. אני מחורר אני מחורר אנשים עם זיק חורר, נשבע. Please stand up. Please stand up. זיק חורר! לא. טה. ומה זה יש לי לוי, מה זה השם הזה? לביבה המקורי. לביבה, אני אוהב לביבות, אני אוהב מקורי. יצא בוא רגע, רוצה חתימה? מה זאת אומרת חתימה? מה, אני אחתום לך, אני אמינם. אמינם. אני אמינם המקורי. אמינם אוריג'ינל. Please stand up. Please stand up. Please stand up. Please stand up. רדנר! הליקופטר. הלו לוי, אתה חי? לא, אתה לא חי כפרה. אם אתם רוצים עוד סרטון עם רפאל, שימו לייק עם אמינם. שימו לייק אם אתם אוהבים את אמינם. תסכימו בתגובות אמינם. אמינם. אשטג אמינם. אשטג אמינם. שיט, אני מת מגובה. אמרתי, אני מת מגובה. איך אתה מת מגובה בבוסלך? שוב הבוס עליי, מה זה החרא הזה? מה אני רואה? עומד לבוס. מה אני רואה? הבוס שוב עליי. עומד הפאק. מה אני רואה? יש פה תחליף למגדל השעון. אני הוזה. יורי הוזה. אוף, אני תמיד מתבלבל בינך לילד הזה בכיתה, הוא תמיד דומה לך. אתה מעליב אותי, הילד הזה ממש מכוער. היה פה תיבה. נו לוי. לקחת אותה. קול גבוה שקר. תודה. טוב, בוא נערוק את הבוס. שקר. למה זה זז לי? what the fuck, זה זז לי לבד. שמאלה. יואו. ניסו לצלוב בנו או שאני מדמיין? זה זז לי לבד, אני פוחד. שזה... אוקיי, הורגים את הבוס. בוא נלך להציק להם. בן אדם! למה זה הולך לי לבד? גנבת לי את הקיל. מה אני רואה? לשוטגן יש כוונת? אתה בפורטנייט החדש. למה זה הולך לי לבד? איך רואים שאתה לא שיחקת פורטנייט מאז אני בתעלת ביוב! רפאל, אני בתעלות ביוב. נו, וגם אני בא. אני ברוקט. אוי, את הכרטיס! היה לו את הכרטיס. קח טוב. טוב, סרטון מעולה, יאללה, בא לי כרטיס. בוא.
היה לו את הכרטיס, אבל איפה הנשקים? אנשים? נו, למה תמיד מתבלבל? תעזור לי. יש שם אנשים? כן? אני פותח את הכספת. די, אני לא יכול נשך. יש לי... אל תפתח, נו. די, נו, איך הגעת לשם? קסם. תזהר ממני. נשבע מה זה הולך לבד. נו, אבל בוא אליי. יורים בי. אין אתה. שטבח שמה. זה הולך לי לבד, מה זה? יופי. לא נוגע בכלום. אוקיי, למה אתה לא בא? יאללה, בוא פתח. מה הפתח? זה למטה. זה פה. אתה פתחת כבר. נו כן, אבל לקחתי רק תיבה אחת, יש לך שתיים. אז לקחת את כל התיבות הלג'נדריות. היה רק תיבה אחת ולקחתי אותה. זה לא אותו מקום. זה בסדר. זה זאתי לבד, מה אני רואה? מה אני רואה אבל? או, תודה רבה! שטבח שמו לא הולך לי לבד. שואלים אותך שאתה מביוב של נסראללה. אתה בביוב של נסראללה? אתה בביוב של נסראללה. הבנתי איתך. טוב, אני ברוק. העברת אליי לשניית הבאגים. מטורף. בן אדם שלט לי על המשחק. ביי ביי. זה למקום בשתיים, תעלה! כן, יודע. שיט, נרס המכונית. מי הרס לך את זה כבר? אתה? איך? אני איתך, אני לא יכול להרוס לך. אבל לא הייתי לאן אתה הולך? טוב, תביא לעלות לרכב שלך. תביא שאני... בוא תהפוך את זה לרוקט ליג. בואו. או. זה אתה? כן. לא עשה כלום. לא, באמת? לא ידעתי. כן, אני אוהב לגלות לאנשים דברים שהם לא יודעים. מה, לאן ללכת? טוב, אני נוסע על הזה. האסקר הזה שאני מחזיק ביד, הוא יורה 8 יריות בשנייה. גיליתי מקום. הרכבת באה. צא. בוא תתנגש איתה. לא, צא. אני על הרכבת. אח שלי. מה קורה? הנה, בוא נפתח את זה. זה עומד נפרח. מה זה? זה נראה לי משהו תיבה לג'נדרית כזאת. לא, זה מביא נשקים כחולים. לך תבדוק שם, אם יש שם עוד. לא, אין פה כלום. נראה אנחנו נוסעים לכיוון הלא נכון. לא, אנחנו הולכים לכיוון הנכון. זה מראה לי שבן אדם עף איתנו על ג'קבק. איזה ג'קבק? איזה ג'קבק? מה קרה? שנייה, נפלתי. יאללה, זה עומד להיפתח. יש פה אנשים! תרוג אותם, זה עומד להיפתח. אחד פגוע הרבה. בהם. מה הם עושים פה? אחד הרגתי. אורי. הרגתי בן אדם. הרגתי גם אותו. הם עדיין פה. הרגתי אחד. הרגתי את שניהם. טוב, קח שם את כל העלות. אני לקחתי כבר את שלי.
מה זה, תסתכל שיש מלחמות ברכבת היא משתנה. זה לא היה ככה. יו, נכון, מה זה? כנראה כאילו לקחנו לרכבת את כל הציוד. אולי. אז כאילו היא לא עובדת. או, אנשים! פגוע? מת? טוב שלך? בוודאי פה. היה פגעו בי? יש לך כדורים ל-AR, אני 0. כן. תביא, תודה. כך מהר, הם בטח יבואו אלינו. הם באים ברכב, אלינו. תרוס להם. וואי, איזה חונקים. הנה, ברחו. אנחנו הולכים לזון, נצא מהרכבת, בוא. אבל איזה חונקים הם. בוא, יש פה רכב. יותר נכון, יש פה רוקטיק, בוא. קח את זה. איזה מוזיקה. Please stand up. אתה בטוח שעוד מעט נעלה שוב על הרכבת. סבבה. כי זה היה כיף לעלות על הרכבת. מה זה הדבר הזה? מה זה? תעצור. אני רואה נכון. מה זה סקאי בייס? עצור. גלידי, נהיה רשעים? נראה לי אנחנו עם טריירדים. יואו. נפל הם פה? רק לי המקום הזה מזכיר את אתונה. את מי? אתונה. אז אמר? אתה גורם לבכות. אתונה. עיר הבירה של יוון. יש לך פאקים. יש לי סנייפר. יואו, מה עדיף, כזה או כזה? מה עדיף, תזכר על המוזר או את האחרון? לא, תביא את זה עכשיו. את הסקאר. כאילו, לא תזכר את זה. אז תחזירי את הסגול השני שנתתי לך. אורי. נו, לא תמיד מתבלבל, אבל זה היה שלי. יא, תמבן. אחלה נשקים, 2 סגולים, 2 SMG. יואו, תראה איזה מגניב. היה מעופף. בוא. הוא לידינו, בוא. הוא נותן נשק. 2 מיתיקים. וואו, חייבים. בוא. שמאלה, נבהלתי. רק תדע שאני, יונתן ונועם נחמן, היינו שם, וכולם שם טריירדים רצח. לא אכפת לי, בוא נעלה בשביל הסרטון. קצת תוכן. יש פה אנשים טריירדים בטירוף. נו, מה אמרתי לך? איך כבר הספיקו לבוא? הרגתי בן אדם. לברוח? לא, עזוב. הרגתי פה בן אדם. הם מרימים את הדגל! איפה אתה רואה אנשים? זה לא היה מעופף, מה זה? זה היה מעופף. אנשים! אני 1 HP. אני 1 HP. אמא! הייתי 1 HP. לא מאמין. טוב, זה הסרטון שלנו להיום. אני הייתי אביבה, אתה היית רפאל. אז יאללה, ביי!